נקודת בראשית. הרעיון הוא שבדרך כלל, גם כשאנחנו רוצים להתחיל מההתחלה, בכל תחום בחיים, אנחנו מתחילים אחורה, אנחנו הולכים אחורה עד נקודה מסוימת, עד נקודה שהיא בדרך כלל משהו כבר רגילים אליו. זאת אומרת, רוצים להתחיל בשנה חדשה, בהתחלה חדשה, אבל אנחנו לוקחים איתנו את כל המוסכמות ואת כל הרעיונות ואת כל הדברים שעשינו כבר שנה שעברה. הרעיון בסדנה של נקודת בראשית היא לגעת בנקודה שהיא לפני העולם. מה הכוונה? בכולנו, בתוך כולנו יש נקודה, יש את החיים הרגילים שאנחנו מכירים, שהם כבר חיים מצומצמים בצורה שאנחנו חיים אותם. אבל יש בתוך כל אחד ואחת מאיתנו נקודה פנימית עמוקה שקשורה לנקודה שעוד לפני בריאת העולם. למעשה הבראשית היא החיבור בין הנקודה, בין האינסוף, או בין המקום האינסופי שבתוכנו, לבין המקום הסופי המצומצם. אנחנו רוצים ללמוד איך להתחבר יותר לנקודה הפשוטה שבתוכנו, לפני המורכבות, לפני הסיבוך, לפני אלף אחד פרטים, ומתוך הנקודה הזאת היא להמשיך לתוך החיים שלנו. זאת אומרת, הכוונה היא לא לברוח מהחיים, אלא למצוא מקום שקט, מקום רחב, מקום אינסופי, מקום שבו אנחנו עוד לפני הפרטים הקטנים, ומתוך המקום הזה לשאוב כוחות, רצונות, וגם הרבה פעמים תוכנית פעולה, איך להמשיך את זה לתוך החיים שלנו.